ולהתמקד ולפתור אותם, שהרבה אנשים אחרים היו מתייאשים. הוא תמיד היה יושב וחוקר וחוקר עד שהיה מגיע לפתרון. מבחינת ריכוז בעבודה, היה לו את הריכוז המקסימום, לא ראיתי הרבה אנשים כאלה. מבחינת מפוזר, מספר אחד. שוכח כל מיני דברים אישיים שלו. אבל מבחינת עבודה, הכי ריכוז שיש. הכי ריכוז שיש. ואני בטוח שהוא יחסר לנו, כי הוא אחד האנשים המובילים שהיו לנו במדור. ואני מאמין שהתחנה גם תפסיד, כי יש לו יכולת וידע שהרבה אנשים אין להם. ואני מאחל לך כל טוב, בריאות, נחת. תנסה ליישם את כל מה שרצית לעשות ולא הצלחת. תלך הרבה לבריכה, תעשה 2 מנויים.